בעזה אנחנו, מתקד... אנחנו מתקדמים בשלבי המלחמה. הלילה כוחות צה"ל נכנסו לשטח צפון רצועת עזה והרחיבו את הפעילות הקרקעית. בפעילות זו לוקחים חלק כוחות חי"ר, שריון, הנדסה וארטילריה שמלווים באש כבדה. שירות ביטחון כללי וצה"ל חיסלו מפקדים נוספים של חמאס, מפקדים מחבלים. ביניהם מפקד הכוח האווירי של חמאס, שהיה שותף מרכזי בטבח ב-7 באוקטובר. בנוסף אליו, הרגנו את מפקד הכוח הימי של חטיבת עזה והרגנו מג"דים נוספים.